שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת השני לרביעי 2016. יש לנו שבת מאוד אנרגטית השבת הזאת, בכלל כל הזמן הזה מוציא מאיתנו לא מעט אנרגיה, זה זמן מאוד רגשי, אנחנו נדבר על זה קצת היום. ירח בדלי, ירח שהוא זמן טוב בו דווקא להיות בפעילויות חברתיות, בפעילויות שונות, בפעילויות אחרות, קצת להביא חידושים לתוך החיים שלנו. מהבחינה הזאת, השבת הזאת היא טובה כדי קצת לצאת מאזור הנוחות שלנו ולנסות כל מיני דברים שאנחנו בדרך כלל לא מנסים. והי, יש גם מזג אוויר מצוין לזה, אז למה לא? יש משושה למרס בשמיים, זה הטרנזיט העיקרי של היום. הוא מגיע לסיאו רק בשעה 6 בערב, ואנחנו נרגיש שאתו נבנה לאורך היום, מביא לנו אסרטיביות, אנרגיה, אנחנו יכולים לקחת את החיים שלנו קדימה יותר בקלות. יש לנו גם אפשרות בעצם לתקשר את המאווים ואת הרצונות שלנו החוצה בצורה יותר ידידותית למשתמש, כמו שנקרא, והאנרגיה זורמת, האנרגיה זורמת החוצה טוב, אפשר ליהנות ביום השבת הזה. מה שכן, יש מרובה לווסטה בשעה 9 בערב, שזה זמן שבו קודם כל אנחנו צריכים לשים לב למערכות היחסים שלנו עם נשים אחרות בחיים, כדאי שגם אנחנו נהיה רכים מהרגיל ונקביעים מהרגיל בתגובות שלנו ובאיך שאנחנו מתנהגים אל הסביבה שלנו. צריך להיות בנו משהו מטפח כלפי הסביבה מצד אחד, ומצד שני נאמן לדברים אליהם אנחנו הקדשנו את עצמנו ומקדישים את עצמנו בחיים שלנו, לאמת שלנו איך אומרים באנגלית? לדברים שאנחנו dedicated אליהם. יש פה עניין שיכול להיות עניין ביום השבת הזה עם עבודה, ובאותו הערב יכול להתעורר שאלה האם אני ממשיך או האם אני ממשיכה בפעילויות שאני הקדשתי להם הרבה אנרגיה עד עכשיו או לא, האם צריך לשנות את הדרך שלי או לא. ונוס נמצאת בשמיים על קרס, זה זמן שבו עלינו להיות מודעים לבריאות שלנו ולהשפעה הרבה שיש בעצם לגוף הרגשי שלנו על הגוף הפיזי, לאנרגיות שיוצרות המחשבות, הרגשות והתחושות שלנו על הגוף, על מצב בריאותנו העכשווי והעתידי. אז שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם, וכאן מהחצר שלי אני מוסר לכם להתראות.